עכשיו בוחרים סוג מוזיקה. תקשיב, תראה אם זה עובד טוב. תלחץ על פליי. עכשיו בוחרים סוג מוזיקה. אתה מרוצה מהתוצאה? לא. לא? אז קדימה, אז אתה יודע מה עושים? חוזרים על זה עוד פעם. עכשיו, עוד רגע. עכשיו בוחרים סוג מוזיקה. תקשיב לתוצאות. אתה מרוצה מהתוצאה? לא כל כך. אז תלחץ שוב. עכשיו בוחרים סוג מוזיקה.